הנפש של האדם מצד אחד רוצה להשתנות. מצד שני, אני מסתכל על העולם במשקפיים, והמשקפיים שלי הם צבועות בצבע מסוים. ויכול להיות שהצבע הזה לא משנה מי קבע לי אותו, ההורים שלי, החברה שאני חי בה, אבל זו הסתכלות מעוותת לגמרי. מעוותת לגמרי. ולכן אם אני רוצה להשתנות, לפעמים הדרך היחידה להשתנות, אני אומר את זה לצערי, זה בעקבות כניסת מערכות.